בשאלה 2 יש לנו מילה מאוד בעייתית באנלוגיה, גפתן. אז במקרים כאלו, קודם כל זה מאוד קשה לפתור שאלה כזאת שאנחנו לא יודעים את המילה. אז אפשר לדלג, אפשר לחזור על זה כשנסיים את כל השאלות, צריך לקחת בחשבון שזה באמת הסיכוי שנצליח לענות על זה בצורה נכונה, הוא יורד פלאים. אפשרות נוספת שקיימת היא להיעזר בתשובות, למשל, לבדוק תאה איתה, לייצר קשר, ליצור קשר בין תאה איתה, איתה גרם למישהו לטעות, ולבדוק האם הקשר הזה יכול להיות אל יאיר וגפתן. האם יכול להיות יאיר, יאיר זה הרי מישהו שהוא גפתן, הוא שוויצר, הוא גרם למישהו להיות שוויצר? לא, אין כזה דבר. יאיר הוא לא גורם לאף אחד כלום. הוא בעצמו שחצן, אבל הוא לא גורם לאף אחד כלום. ולכן תשובה אחת נגיד היא לא נכונה גם בלי זה שאני יודע מה זה גפתן. אבל הבעיה היא שזה לא פוסל לי את כל התשובות, וזה לא מביא אותי לתשובה הנכונה בוודאות, אבל זה יכול בהחלט להשאיר אותי עם שתי תשובות, ואז במקום אחד מתוך ארבע אני יכול להגיע לאחד מתוך שתיים, שזה מאוד מאוד יכול לעזור לי. בואו נספר לכם שגפתן זה גאוותן, ולכן המילים הן מילים נרדפות. אגב, זה מה שגם הייתי מנחש. מה זה יכול להיות? או שזה מילה נרדפת, או שזה מילה שהיא מנוגדת, ענב. לא יודע, גפתן נשמע לי גאוותן. אבל בכל מקרה זה גם נכון שגפתן זה גאוותן. אז גפתן ויהיר, שתי מילים שמתארות מישהו שהוא שחצן, גאוותן, ולכן A ו-B הם מילים נרדפות. איזה עוד קשר מייצר מילים נרדפות? עמית וידיד. שתיהן מילים נרדפות. מה עם גלובלי וספציפי? גלובלי זה כללי. ספציפי זה ממש לא כללי. ולכן, תשובה 3 לא נכונה. וולגרי והדין מדובר על הפכים. הדין זה הפוך מוולגרי, שוולגרי הוא גס רוח. ולכן התשובה היחידה שנכונה, שמתארת מילים נרדפות, היא תשובה מספר 2, עמית וידיד.